הלמה שלה. אני חווה שהחיים שלי זה סיבה תוצאה, סיבה תוצאה, ואתה אומר שזה הכל מכה אחת, אני לא מבינה את זה, איך זה, איך אתה, למה אתה אומר את זה? שהכל זה עכשיו, כאילו... חכה, מה אתה לחוץ? כן. אוקיי, אז מה השאלה? בסדר, חכה, לא ניתן תשובה, עד שלא תבין את השאלה, אז מה השאלה? למה אתה אומר שהכל זה עכשיו? שאין עבר ונחתי. את רוצה להבין אותי יום אחד? כן. תהי תכליתית. את היית צריכה לשאול את השאלה אחרת. להגיד, תקשיב, אתה אומר שהכל קורה עכשיו? לא מבינה את זה, תסביר לי למה אתה אומר את זה. אבל את לא היית תכליתית, את התחלת לספר לי סיפור. כן, ממש אני חובה. אבל זה לא מעניין. אבל זה לא מעניין. את רוצה להבין אותי? כן. היית צריכה לשאול אותי, אתה אמרת שזה קורה עכשיו? תסביר לי למה אמרת את זה. לא. אבל את הולכת סחור סחור. אתה יודע? אני חובה ושחרים שלי סיבה תוצאה. אתה אמרת אחרת. למה אמרת? מה זה השאלה למה אמרתי היא נכונה גם אם את חובה אחרת וגם אם את לא חובה אחרת. נכון? כן. מה תסביר לי את זה? אנשים לא מרוכזים, אתם לא קולטים את זה. אנשים לא מרוכזים, הם מתעתיים בעצמם. בא לי שם משהו אחד, מישהו עוד משהו אחר. למרות שיכול להיות שבכלל רצת לשאול משהו אחר בכלל. גם לא את זה. גם לא את זה בכלל. זה העניין. חכי, אני יודע. ואז יש לי שאלה לגבי זה. חכי, חכי. למה זה לא נפס? בדיוק הממוקד הזה. למה אי אפשר לדלות את זה בדיוק? את שואלת למה יש נפרדות, נכון? יפה. עכשיו, כי כל מה שאני אין לך, תשאלי, ולמה זה ככה, ולמה יש נפרדות? בסוף הגענו יפה. תסבירי מה אני אמרת לך עכשיו. שהשאלה האמיתית שלי זה למה אתה אומר שזה הכל עכשיו. ואני כאילו הסברתי לך מה אני חובה. וזה היה קשור לשאלה, כאילו זה קשור לשאלה. אבל זה לא רלוונטי, זה לא תכליתי, את לא תכליתית. את אומרת דברים שלא קשורים לנושא השיחה. וזה בעצם יכול להרחיב את ההבנה שהכל קורה. נכון, כי זה בדיוק. ולכן, תרחיזי. את לא מצליחה להבין אותי, כי את לא מנסה להבין אותי. את אומרת, מה זאת אומרת? אני מנסה להבין אותך, אני שאלתי שאלה. אבל אם היית כל כולך מנסה להבין, היית מבינה. אבל את בו זמנית מספרת סיפורים. את גם רוצה להבין אותי, אבל גם חשוב לך לספר עוד סיפורים. אז אם חשוב לך גם וגם, אז את גם מבינה אותי חלק וחלק כן. את חלק מבינה, חלק לא מבינה. את מבינה אותי בדיוק כפי כמה שאת רוצה להבין אותי. זה הסיפור. עכשיו בואי נענה לך למה, מה הבנת תסבירי. שאני מבינה לפי כמה שאני רוצה להבין. אוקיי. ולפעמים אני מאוד מרגישה שאני לא רוצה להבין. מה לעשות? זה שאלה אחרת. אולי אפשר לא להבין. רגע, כן. אוקיי. תמתינו. סבבה, אני לא אמר לך כלום. מבחינתי, את לא צריכה להבין אותי. בסדר? יותר טוב שלא תביני אותי, אוקיי? בעיני השלמות זה שלא תביני אותי, וגם תביני אותי בו הזמנית. עכשיו, אני רק רוצה שתביני שזה שאת לא מבינה, זה בגלל שאת לא באמת רוצה להבין. יש לך בראש עוד אי רעיונות וחשיבות. עכשיו בואו נתחיל מההתחלה. תלמדו איך העולם עובד. דיינו איך אנשים משקרים את עצמם. סתם. את לא זה? בוא נתקדם. מה אמרת? אתה אמרת, ויש לנו את זה בווידאו מתועד, בסדר? אמרת, אתה אמרת שהכל קורה כרגע או משהו כזה. למה אמרת את זה? נניח ששאלת את זה. גם זו שאלה לא נכונה. את לא אמורה להגיד, אתה אמרת. את אמורה להגיד, אני הבנתי ממך ש... אני לא אמרתי את זה. אמרתי הרבה דברים. שהבנת מהם שנראה לך שזה מה שאמרתי. לא אוקיי, זה הבדל גדול. זה כמו בן אדם אומר, למה מנסים עכשיו לרדוף אחרי חייזרים? אין תשובה. למה אין תשובה? כי לא רודפים אחרי חייזרים, אז איך נמצא לך תשובה לשאלה? אם לא רודפים אחרי חייזרים, איך נמצא לך תשובה לשאלה איך או למה רודפים אחרי? אבל הם לא רודפים אחרי. עכשיו תשאל, למה אני חושב שהם רודפים אחרי? כשתשאל את זה, אז תגיד, אני חושב שרוצים אחרי חייזרים. למה רוצים אחרי? אז אנחנו נלך צעד אחד אחורה, נגיד לך אם לא רוצים אחריך. את שאמרת, אתה אמרת ש... לא, לא.
אני הבנתי ממך שאמרת, או נראה לי שאמרת, או אני חושבת שאמרת, או נראה לי שזה, הבנת? תסביר את מה שאמרתי עכשיו. חייבים להיות מדויקים. אני רואה קיר, אבל אני מבינה שזה אחד. אם את אומרת, אני מבינה שיש פה קיר, נדפקת. אם את אומרת, אני רואה קיר, כי השכל שלי מבין, ואת תמיד הולכת צעד אחד אחורה, אז את מתחברת גם לראשון שבו אין הבדל בין יש לאין. אבל אם מבחינתך מה שהבנת זהו, אז זהו. אנחנו רוצים להביא אותך למה שנמצא לפני השכל שלך. שכשאת אומרת זה קיר וזה לא קיר, שיהיה לך עוד משהו נוסף לפניו. אבל זה אותו דבר. מה את אומרת? שאת אומרת, את אומרת, הנה קיר, והנה אין קיר. את אומרת לאלוהים, למה עשית קיר ואין קיר? למה אני רואה קיר ואין קיר? לא, כי את כאילו חושבת שמה שסובייקטיבי שלך זה אובייקטיבי. היא הופכת את האפשרי למחויב. היא חושבת שמה שהיא מבינה, זה מחויב, זה ככה זה. למה אתה אמרת? לא אמרתי. יכול להיות שלא אמרתי. יכול להיות שבכלל אמרתי הפוך ורק שמעתי. יכול להיות בתיאוריה? יכול להיות. אבל היא לקחה את האפשרי, אמרה, זה מחויב, אתה אמרת, למה אמרת? למה יש פה קיר? למה יש נפרדות? דרך קיר, אל תהפוך את האפשרי למחויב. תגיד את האמת. האמת היא שזה מה שאני מבין. אבל ברגע שאתה אומר, זה מה שאני מבין, ואתה באמת חווה שזה רק מה שאתה מבין, ולא מעבר לכך, בעצם בזה אתה נותן לעצמך את הפתח לתפוס את מה שיש מחוץ עליך. אם אתה אומר, מה שאני חווה, ככה זה. את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. אז זאת אומרת, זה מה שאני רוצה, זה מה שאני לא רוצה. כרגע בשכל שלי אני חווה שאת זה אני רוצה. וכרגע בשכל שלי אני חווה שאת זה אני לא רוצה. איך זה מקדם אותי? איך זה מקדם? קודם כל אמרת את האמת. נכון שזה האמת? כן. ברגע שאת אומרת את האמת, כרגע, ברגע הזה אני חווה שאת זה אני רוצה וזה אני חווה שאני לא רוצה. כן. ואת לא ישר אומרת את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. כל שכן שאת לא אומרת זה טוב וזה רע. ואת כרגע אני חווה שאת זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אז זה נותן לך, ואת לא הופכת את זה למוחלט, זה טוב, זה רע, אוקיי? זה נותן לך פתח פרספקטיבה להסתכל על זה מאוד כיוון. כרגע אני חובה, אבל יכול להיות שיש משהו נוסף. אם אתה אומר, זה טוב, זה רע, זהו, אין אפשרות לשוחח איתך. אתה אומר, זה טוב, זה רע, אני אומר, שיחה, אין... עכשיו, לא, עכשיו, לי לא אכפת לו לסרב איתך. אני לא מבינה איך זה בכל זאת מאפשר לך. אני מסביר לך. שבן אדם אומר, זה טוב, זה רע, הוא בטוח בזה, גמרנו את הדיון. אין לו מה לדבר. זה ברור. עכשיו, אז הוא הולך צעד אחד אחורה, הוא לא אומר, זה טוב, זה רע, הוא אומר את זה, אני רוצה את זה, אני לא רוצה. כרגע. זה כבר נתון לשיקול. אז אולי אתה יכול לרצות את זה, אולי אתה יכול לא לרצות את זה. עכשיו, הוא הולך עוד צעד אחד אחורה, אני חווה את זה, אני רוצה, ואני חווה שאני לא רוצה. ברגע שאתה אומר, אני חווה, זה בעצם מסתייגות מזה שלא בהכרח שזה ככה. אני רק חווה שזה ככה. זאת אומרת, זה אני חווה, פירושו, לא בהכרח שזה ככה. אלא אם כן אתה אומר, לא, אם אני חווה, אז זה ככה. אבל אז אתה גם לא אומר, אני חווה, אתה כבר אומר, זה ככה. אלא אם אתה אומר, אני חווה, פירושו שאתה מכיר בכך, לא צריך ספק, אתה מכיר בכך שיש עוד אופציה, שהיא אולי משהו אחר, שאתה לא חווה אותו. אופציה. אין, אתה אופציה, לא בגלל שאני מתאים באיזה ספק. לא, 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 לא יכול לתת תשובה על מה שהיא שאלה. כי היא שאלה שאלה נכונה. היא אמרה, למה אתה אומר שזה ככה? אני, אין לי לזה תשובה. אני באמת לא אמרתי שזה ככה. אין לי תשובה אני יכול לתת. אני אמרתי משהו אחר. אמרתי שזה גם ככה וגם ככה. אמרתי הרבה דברים נוספים. אמרתי בכלל שאין הבדל. אבל אם היא הייתה שואלת, אומרת, תראה, אני שמעתי שאמרת ככה. אמרת ככה? אם אמרת ככה, למה אמרת ככה? זה כמו, אל תשאל למה יש נפרדות, תשאל האם יש נפרדות, נכון? זה מה שאלה, אבל תשאל למה, אבל לא תשאל האם. אתה כבר קופץ למה, למה, מה למה, חכי, יש בכלל. אתה בטוח שיש הבדל. למה יש הבדל, למה זה? הרי מי מחשש שיש הבדל, אולי אין הבדל. אתה רץ קדימה. עכשיו, מה שאתה צריכה לשאול, לדייק, להגיד, תראה, אני פה בהרצאות, הבנתי ממך שהאם ההבנה שלי נכונה, ואם ההבנה שלי נכונה, אז אחר כך לשאול, למה היא נכונה? או למה היא לא? או למה אמרת את זה, אני לא מבינה את זה. אבל היא כבר ישר קפצה, אתה אמרת את זה, למה אמרת את זה? תסבירי, תסבירי. כי זה נכון לכל החיים שלך. תסבירי. אני לא מבינה.
כאילו כבר קבעתי עובדה שהבנתי מה שאתה אומר, ומה שלא הבנתי אפילו בכלל את הנושא. אל תהיה בטוחה. את לא בטוחה שהבנת. את צריכה להצמד לעובדות. את לעולם לא יכולה לדעת מה אני חשבתי. את יכולה לדעת מה את חושבת שחשבתי. אין מה לעשות. לפחות מהצד שלך, את לא יכולה לדעת מה אני חשבתי. או מה התכוונתי לומר. אוקיי, אז אני הבנתי מהדברים שלך, שאתה אומר שאין המשכיות בזמן, אלא הכל נעשה עכשיו. זאת הבנה נכונה, ואני לא מבינה אותה. למה אתה אומר שזה עכשיו? לא, לא למה אתה אומר, האם באמת אמרת ככה? האם באמת זה מה שאתה מתכוון? לפני שאתה רוצה לשאול למה, אני אגיד לך משהו, כל מי שלא מסכים איתי, אני מסכים איתו. גם אני לא מסכים עם מישהו חושב שאני. כל מי שיש לו ביקורת עליי, שיתפלא, אני מסכים איתו. מי שאתה חושב שאני, גם יש ביקורת עליו. יש לי גם ביקורת עליך, למה אתה חושב שאני ככה? אבל גם לי, אני מסכים איתך, כל אלה שאומרים שאני לא בסדר, אני מסכים איתם. אני מסכים שמי שאתה חושב שאני הוא לא בסדר. מסכים, אבל אני מישהו אחר. עכשיו, למה הוא לא מבין אותי? כי זה כל כך מוזר לו, שהוא לא מצליח להבין את זה. הוא אומר, מה, אין מצב שהוא כזה. כי לא יכול להיות כזה. אז כנראה הוא ככה, ואז יש לו תלונות. רק גיקרון. כל התלונות שיש עליי, אני מסכים איתן. גם אני מתלונן את אותן תלונות אפילו. כשזה לא עליי, אני אומר משהו הפוך. הפוך בכלל. אבל ההפוך הזה הוא כל כך מוזר, שאתה אומר, אין מצב שהוא אומר כזה דבר. זה לא הגיוני שהגיעו כזה דבר. אז כנראה שהוא אומר ככה בגלל עכשיו. כל שכן, שאנשים רגילים לחשוב בצורה מסוימת, ואז הם שומעים אותי אומר משהו, הם בטוחים שהתכוונתי למה שהם חשבו שאני אמור לומר. לא, לא, אני לא אמרתי, זה שאתה בטוח שאני אגיד את זה, זה לא שאמרתי את זה. אז הוא מתחיל להגיד למה הוא אמר, איך הוא אמר, אבל לא אמרתי את זה. אני מסכים איתך, אתה צודק, גם אני נגיד מה שחשבת שאמרתי. הבנת?